בסטי. תחסכי לי. אני יודעת הכל. יודעת מה? את זרקת את הדיסקוקי שלי לפח. וואי, הוא באמת נעלם לי, את מצאת אותו? חמודה. נראה לי שאת קצת לא הבנת איך זה הולך בבית ספר הזה, כי זה מה זה טעות שמתחילים להתעסק עם שיק? מה? anyway, אני הולכת לספר הכל לירדן. לספר על מה בדיוק? שאת גרמת לי להכניס את המעטפה לתיק שלה. מה? את שמת המעטפה בתיק שלי, ירדן? כן, את אמרת לי. לא, אני בהלם עלייך, אני בשוק. אז מה, אז היא לקחה לך את החבר, אבל... את צריכה להתבייש. יואו, מה יש לך? את אמרת לי לשים... עכשיו את גם מאשימה אותי? תקשיב, אין לך גבולות. יואו, קים, די, תפסיקי, מה יש לך? להפסיק מה בדיוק? אני בסך הכל אומרת את האמת. ואני במקומך הייתי שוקלת טוב טוב מה לעשות. שיק? What the fuck?